בלילות השיחות מתחילות במלמול חרישי. עובר חודש אחד, השיחות נמשכות. עוברים שני חודשים, ובראש חודש שלישי מודיעים, בקרוב יימשכו השיחות, יימשכו השיחות. שחות הנושא משתקח ותועה בסבכי השיחה התועה. מסביב לשיחות העולם משוחח, כי היו השיחות לשיחת השעה. אבל זהו נושא לשיחה מיוחדת, שיחה מיוחדת, שיחה מיוחדת, שיחה מיוחדת. ומשיחים השליחים משיחים בנסתר וגלוי, עוקב אחריהם העולם, עוקב לא לשווא. כי מצר העולם זאת הפעם תלוי במצב השיחות הדנות במצב. בקרוב יימשכו השיחות, יימשכו השיחות. כי אסור עוד לשעות ולדחות, כי תבל על איכות שערה מתנודדת, בזמן לשנות את ערכי השיחות. אבל זהו נושא לשיחה מיוחדת, אבל זהו נושא לשיחה מיוחדת, שיחה מיוחדת, שיחה מיוחדת, שיחה מיוחדת. מתחילות השיחות מתחילות במלמול חרישי. עובר חודש אחד, השיחות נמשכות. עוברים שני חודשים, ובראש חודש שלישי מודיעים, בקרוב יימשכו השיחות, יימשכו השיחות.